אני אומר לך, ביבי, בפורום הכי מצומצם, באמת שגם לא אמור לצאת החוצה. יש לנו הרגשה שכולם מדברים איתנו כשהם מחוץ לתפקיד, שמגיעים לתפקיד, נופל עליהם איזה קטר כזה שממסמר אותם לאיזו התנהגות שונה. הוא רוצים למשוך אותו, שהוא ידבר. יש איזה כאן. יש איזה כאן, יש איזה כל מה ההבדל, מה ערפאת רוצה? הוא רוצה התנחלות אחת גדולה, קודם לתל אביב. מבחינתם, זה שהם רוצים אותנו בים, כן, אבל בים, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכינות, שהמחיר יהיה כבד לצלוח. כרגע המחיר לא כבד לצלוח. התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. להביא אותם לפחד שהכל מתמוטט. זה מה שנביא אותם רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה אתם פורשים. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. יש שם נניח שאומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת ואנחנו אומרים מה נעשה עם לא פחדתי לתעמת שם, לא פחדתי להתעמת עם קלינטון, לא פחדתי להתעמת עם אובמה. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם, שאלו אותי לפני הבחירות עד קיים, אוקיי, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשיתי?